הכל כדי להימלט מספסל הנאשמים? צו השעה הוא הקמת ממשלה בראשותו של בני גנץ, ממשלה שתפעל למען האזרחים, ממשלה שתאחד את הקרעים. משבת אנחנו במצב חירום, כי יציאת משפחת נתניהו מבלפור זה פיקוח נפש, וכידוע פיקוח נפש דוחה שבת. אצלנו הקריאה לאחדות היא לא אילוץ פוליטי אלא צו שעה. איך אפשר לדבר על אחדות ולהסית נגד ציבורים שלמים במדינה? נוסח ההתנצלות של נתניהו לערבים כבר מוכן. איך אפשר לדבר על אחדות וללבות שנאה עד כדי כך שעיתונאים, פרקליטים ואנשי ציבור נדרשים להגנה והבטחה לא מפני אויבים חיצוניים? זה מתאים למדינות שיש בהן מאפיה פעילה. איך אפשר לדבר על אחדות ולאיים בלהעביר את הכל? הגיע זמן שינוי. זה לא יקרה עם מי שאחראי לכל זה. כן, ישראל לפני הכל, גם לפני נתניהו.